תודה רבה לכם. אני יכול לספר לכם ש... כשכתבתי את השיר הזה, אז כתבתי באופק אחר על אותה פרשה, יושבים כל הלילה, אתה ואני. התכוונתי גם לפרשת השבוע וגם לפרשת דרכים. בסופו של דבר, בחרתי דף גמרא. ככה רציתי משהו קצת יותר הארדקור, מה שנקרא. אבל זה מתקשר לערב המיוחד הזה, ואני אגיד לכם למה אני ממש מתרגש להיות כאן, כי אני חושב שהפרויקט הנפלא הזה שמוביל אותו הרב הנפלא בני לאו, כן, יש משהו שאני חושב שלימוד תנ"ך עושה גשר בזמן, בין השאר, כי עשינו עכשיו את בלוז כנעני, ואני יש לי חיבה לשירי בלוז, ותמיד קינאתי באמריקאים שיש להם כזה מרחב לכתוב, לכתוב עליו שירי בלוז כאלה, על דרכים ארוכות שלא נגמרות, Get Your Kicks on Route 66, זה כביש שאתה נוסע עליו שבועיים, זה לא נגמר. ופה בארצנו הקטנה, מוקפת הגבולות, אתה כותב שיר על הכביש המתפתל בין עכו לצפת, שעה ורבע זה נגמר. פרדס חנה כרכור, 5 דקות עם פקקים. בין פקיעים לבית ג'אן בערך אותו דבר. ואז ידידי המשורר עודד פלד, איש קיבוץ כפר הנשיא, פעם אמר לי שככה, התלוננתי על זה, אמר לי כן, אבל יש לך מרחב זמן שאין לאמריקאים. ובאמת, יש כאן הבלוז הכנעני, אני חושב שזה הדבר, סוד הקסם שלו, ומאיר אריאל גם, שכתבתי אליו את השיר הזה, ידע את זה. כי כשאתה קורא בתנ"ך, אתה נוסע בזמן, 3,000 שנה אחורה לתקופת האבות, אתה נוסע לתקופת השופטים, הנביאים, המלכים, ואז פתאום ארץ ישראל נפתחת לך, הזמן שלה נמתח פתאום כמו איזה מניפה, פתאום אתה צולל לעומקים של זמן. זה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שהחברה שלנו לא צריך לספר לכם עד כמה היא מפולגת ומקוטבת. והספר הזה, שכולנו חלק ממנו, כולנו שם בעצם, כולנו, זה חלק מהקוד הגנטי שלנו, הלימוד המשותף בספר הזה בוודאי יכול לגרום לאיזושהי נקודה מאחדת, ואני רואה את זה בפרויקט הזה ואני רואה את זה כאן הערב, וזה באמת דבר מאוד מאוד נפלא בעיניי ומרגש ביותר. יישר כוח לכולכם ולכל העוסקים במלאכה. ואני חושב שגם יש דבר נורא יפה בזה שאתה, כמו שאנחנו קוראים בתורה, כן, אנחנו מסיימים אותה ויוצאים שוב מחדש. לסיבוב חדש, כי המעגל הוא נצחי. הקו הישר נגמר, אבל המעגל הוא תמיד אינסופי. ולכן הלימוד המעגלי הזה שמסיימים וחוזרים שוב להתחלה ושוב ושוב להתחלה, יש בזה משהו נצחי. ולכן אנחנו מאוד נשמח לעשות ביחד איתכם את השיר הבא, שהוא מספר על דרך שמתחילה כאן, יוצאת לאור, אבל בסופו של דבר, אנחנו שוב חוזרים, שוב ושוב, אל אותה נקודת ההתחלה. אז יש פתיח מוזיקלי קצר, ואחריו אתם בהחלט מוזמנים, השיר, אנחנו נהיה הפלייבק שלכם.